נלמד ממש בקצרה איך להוריד את קלוד קוד לדסקטופ, בעצם איך לכתוב להשתמש בקלוד קוד. יש הרבה בלבולים איך להשתמש בקלוד קוד, חלק אומרים בטרמינל, חלק בדסקטופ, חלק בסביבת עבודה, קורסר או מיינסורס, אנטי-גרביטי, יש הרבה בלבול בזה. בואו נתחיל מהדבר הראשון. קודם כל, יש את קלוד קוד גרסת הטרמינל. קלוד קוד גרסת הטרמינל, זה מתאים יותר למישהו טכני. בעצם היתרונות שהוא מהיר, הוא כאן משקל, תומך בהרצה של מספר סוכנים, באוטומציה מלאה. החסרונות היא שהוא, מי שמתחיל לפתח, הוא להיבהל קצת, כי זה לא הכי גרפי, לא הכי ידידותי. זו האפשרות הראשונה. עד עכשיו הייתה אפשרות ריבות עליו שיש. הוא השתנה עד בערך לפני, תעשו במילה, בוא נגיד לפני חודש, חודשיים, כל זה השתנה. היום המשתמש הרגיל, גם מי שבונה מערכות מאוד מאוד מורכבות, לא חייב להשתמש בקלוד קוד גרסת הטרמינל, הוא להשתמש בקלוד דסקטופ. זה אומרים, האפליקציה, הדסקטופ קלוד קוד זה בעצם הגרסה לדעתי הכי טובה היום למי שרוצה לפתח ולעבוד עם קלוד קוד. אז ככה, היום קלוד דסקטופ זה בעצם כמעט כל מה שאפשר לעשות, כמעט כל מה שאפשר לעשות בטרמינל אפשר לעשות בקלוד דסקטופ. זה רק הולך ומתפתח, כל הזמן זה הולך ומתפתח. אז ככה, היתרונות זה שזה מותאם לכולם, גם למתחילים וגם למתקדמים. זה גרפי, זה נוח, זה ידידותי, מאוד ידידותי, וזה מאוד ממקד. החסרונות כרגע לא ניגע בחסרונות, החסרונות זה יותר למי שמתעסק עם מערכת בקוד פתוח של לינוקס, אז זה פחות מתאים. ריבוי פאנלים, צ'אט צדדי, עורך חפצים מובנה, מצבי אישורים, זה לא קצת עומס, אבל זה מסודר לדעתי בצורה ממש טובה. מי שרוצה להיות יותר מקצועי, כמובן הוא צריך ללמוד את המושגים לפני שהוא בא לקנות משהו, צריך ללמוד. הוא יכול לקבל תוצאה גם אולי, אבל עדיף לו ללמוד ולהבין על מה מדובר. הדבר השלישי זה סביבת קוד, סביבת עבודה וסביבת AI של כמו קורסר, מיינסורס, אנטי-גרביטי, יש עוד כמה, אלה הפופולריים בעיקר. היתרונות בעצם שהחוויית הקידוד היא לאו דווקא טובה יותר, אבל יש אפשרות של השלמת קוד אוטומטית, זה מאשר להכניס מודלים, כאילו אתם לא יכולים להשתמש רק בקלאוד, אתם יכולים להשתמש גם בג'ימיני, גם בכל מודל כמעט שאתם רוצים יש שם. זה מתאים למי שאוהב סביבות עבודה, מי שמתאים לו יותר סביבות עבודה ורוצה יותר גמישות. בשורה התחתונה אני ממליץ בעצם על מי שרוצה להתעמק ולהתמקד ולסטארט בקלאוד. בשבוע הבא אני אסביר איך להוריד בקלאוד. עד כאן, אם אני אראה שיש ביקוש שנעבור, אז אני